אחים ואחיות, הורים ומשפחות יקרים, להגיע ב-25 לחודש מול משרד ראש הממשלה ולהיות לצד המשפחות הקרועות, לדרוש צדק למען האחים ואחיותינו שממתינים במחנות עדיף וגונדר. אנחנו דורשים ממדינת ישראל, ממשלת ישראל, לעשות סוף לדבר הזה. המיקום הוא קפלן 3 מול משרד ראש הממשלה. האוטובוסים, אנחנו נודיע את זה ברשתות חברתיות. יש לנו רכזים בכל הערים, זה מפורסם בכל רשתות חברתיות, פעילים ומשפחות למען העלאת יהודי אתיופיה. אנחנו מפרסמים כל העדכונים, כל המספר הטלפון, אפשר לעקוב שם. אנחנו מבקשים מכם, גם צעירים שאתם חזקים ברשתות חברתיות, לעלות סרטונים, להזדהות איתנו, לעקוב בפייסבוק שלנו ולהיות איתנו, להיות עם המשפחות שלנו. אנחנו, הצעירים, צריכים לעשות את השינוי. הגיע הזמן, חברים. כרגע האחים שלנו בסכנה. הסיבה שאנחנו הולכים להפגין, כמו שאתם יודעים, באתיופיה, מתרחשת, מחלק אזרחים, והאחים והאחיות שלנו הם בסכנה כל רגע. כמו שאתם יודעים, אתמול בלילה, יום חמישי בלילה, נפל עוד רקטה קרוב לבהרדר. זה אומר שיכול ליפול גם בכל רגע בכל עת במחנה של יהודי אתיופיה שנמצא בגונדר. אז אנחנו לא ניתן לסבול לאחים שלנו, לא ניתן לתת להם למות שם. אם אתם אחים ואחיות, צעירים וצעירות, הורים ואחים, לא נעשה את השינוי ביחד עכשיו, נעמוד לצד המשפחות, אז אנחנו נאבד את כולם. אני מציע, אני מבקש מכם, יותר נכון, להגיע ב-25 לחודש, לעמוד לצד המשפחות ולשתף את הסרטונים שאנחנו מפיצים, לשתף עוד סרטונים שאתם יכולים להזדהות איתם. אנחנו מחכים לכם ב-25 לחודש.